בשלב הזה, טוב? טוב. מה עכשיו? הביזנס היצירתי, שימו לב, של אורית, שהמציאה עסק יוצא דופן. היא מבטיחה לחסוך לכם מאות שקלים בחודש, ולחסוך לכם גם את כל ההתמקחות עם בזק, עם הוט, עם כל נותני השירות, הרי למי יש כוח לזה. הנה עשינו עסק, הכתבה של הדס סיני. לא בדקתי את זה סטטיסטית, אבל תחושת הבטן שלי אומרת שרוב האנשים שונאים להתעסק עם חשבונות, אין להם זמן להתמודד עם הרשויות, ובעיקר לא מתעכבים על האותיות הקטנות. אני יודעת בוודאות שאני כזאת, תודו שגם אתם. לכן העסק הזה מדבר לכולנו. המטרה של העסק זה לחסוך לאנשים בכסף שלהם ומהזמן שלהם. לקוח מגיע אליי, יש לו הוצאות לטלוויזיה, ספק, תקשורת, תשתית, ולאחר מכן מתחילה לנהל משא ומתן עם החברות על מנת להוזיל לו את העלויות. במקום 341 שקלים, המחיר ירד ל-269 שקלים. לאיזה תקופה? זה לתקופה כמובן, ל-18 חודשים. תהיה לנו אפשרות להציע לכם. שנה וחצי. תודה רבה. תודה רבה, שיהיה לך יום טוב. אורית מגיעה מהעולם הזה, היא הייתה בתפקיד ניהולי בחברת יס. לאורך השנים חסכה כסף ללא מעט חברים ובני משפחה, רק בזכות הטיפים שנתנה להם. כך למעשה נולד העסק. יש לקוחות שבאמת, בהכל הם משלמים מחיר גבוה, הם לא במבצע. אפילו החברה אומרת, בוא, אין בעיה, ניתן לך מבצע, רק בוא. ממה שחסכתי ללקוח לאותה תקופה של שנה או שנתיים, זה משתנה, אני מקבלת עמלה של 35%. לדורי ונמרוד אייזנברג הצליחה אורית לחסוך קצת יותר מ1,000 שקל לחודש, וזה, לדבריה, החיסכון הממוצע למשפחה. תוך יומיים היא ממש הוזילה לנו את כל החבילות באופן משמעותי. כשאורית חזרה אלייך עם התוצאות, מה הרגשת? זה נתן לי הרגשה שזה החזיר אליי את השליטה על כל הניירת. למי יש כוח לחזור בבית ולעשות את המחקר הזה, של כמה, האם באמת לא נפלה טעות בחשבון של ה-ADSL בחודש שעבר. יש כוח לזה. אם הוא ידבר עכשיו כמו שהוא מדבר ושום דבר לא השתנה, אז בעצם בחודש הוא משלם פחות 25 שקלים. כן. אוקיי, אז את התקנת את זה? ביצעתי, כן. אחלה, תודה רבה לך. יום טוב, להתראות. התהליך פשוט מאוד, שיחה קצרה בטלפון, חתימה על ייפוי כוח, וזה כל מה שאורית צריכה כדי לצאת לדרך שבסופה תשלמו הרבה פחות. מה שעזר לי במיוחד זה שאני לא הייתי צריכה להגיד לה איזה חבילות כבר יש לנו או איזה מבצעים. רושמים לי את החברות שבהם הם נמצאים, תעודת זהות, 4 ספרות אחרונות של כרטיס אשראי לצורך זיהוי. זה רוב הדברים שצריך בשביל לקבל פרטים, וכמובן ייפוי כוח. אני מתקשרת, אני שואלת מה המבצע, מה העלויות. האתר של אורית עלה רק לפני חודש וחצי לאוויר, וכבר מסתובבות בקרבנו 22 משפחות שנהנות מחיסכון משמעותי בתשלומים השוטפים. איפה את רואה את העסק בעוד שנה? את רוצה לבחור קומה בעזריאלי? אני רוצה להפוך את עולם השירות לפשוט יותר וחסכוני יותר.